שם הריקוד אלייך, שר פיני חדד, יחד איתי הילד, על קו המעגל, אנחנו מתחילים פתח סקל, הבן בשמאל, הבת בימין, פתח סקל, אחד לאחור, אחד לפנים, סיכול, סיכול, אל הבת חזור, עלייה, יחד איתכם, שוב נעשה את זה, פתח סקל, אחד לאחור, אחד לפנים, סיכול, סיכול, אל הבת חזור, עלייה, ממשיכים, ברגל ימין, אחד לאחור, אחד לפנים, אחד לאחור, ימין לאחור, קדימה, וצ'ה, צ'ה, צ'ה, משקל החלף מקום, תימנית הצידה. את כל מה שעשינו עכשיו אנחנו עושים אותו דבר, רק הבן בחוץ למעגל ומחליפים רגליים. הבן מתחיל בימין, הבת בשמאל. פתח, סקל, אחד לאחור, אחד לפנים. סיכול, אל הבת חזור, עלייה. אחד לאחור לפנים, וצ'ה, צ'ה, צ'ה, משקל החלף מקום, תימנית בימין. ממשיכים, פתח סקל על קו מעגל וסיבוב בארבעה צעדים. פתח סקל, 1, 2, 3, דריכה, אנחנו אחד מול השני, ממשיכים. הבן עם כתף ימין למרכז המעגל, הבת עם כתף ימין החוצה, אנחנו נפרדים אחד מהשני, שנינו באותם רגליים. עלייה בימין של הבן, עלייה בימין של הבת, מתחילים. עלייה לאחור פנייה, סיכול וחזרה. עלייה לאחור פנייה, סיכול דריכה, לאחור דריכה וציר על שמאל. נעשה את זה שוב. מתחילים, עלייה בימין. עלייה לאחור פנייה, סיכול וחזרה. עלייה לאחור פנייה, סיכול דריכה, לאחור דריכה וציר. אנחנו מתקדמים אחד אל השני, כשאנחנו שיטים את יד ימין ליד ימין ויד שמאל ליד שמאל, יחד עם הרגליים. ימין ושמאל, משיכה לאחור בימין וסובב את הבת אלינו אל הגב. מהגב אלינו. ממשיכים בלמבדות. הבן שלוש למבדות, הבת שתי למבדות. בלמבדה השלישית, הבן משחרר את הבת. למבדה, למבדה, ושחרור הבת. אנחנו עושים את אותו דבר מה שעשינו קודם, רק עם רגליים שמאליות. עולים ברגל שמאל. עלייה לאחור פנייה, סיכול וחזרה. עלייה לאחור פנייה, סיכול דריכה, לאחור דריכה וציר על ימין. עכשיו אנחנו מתקדמים אחד לשני, כשאנחנו שיטים את יד שמאל ורגל שמאל. שמאל, ימין, משוך באחור בשמאל ומקרבים את הבת אלינו. ומוסיפים שלוש למבדות לימין הבן. למבדה, למבדה, למבדה. ממשיכים. הבן מתקדם אל הבת ברגל שמאל. הבת ברגל ימין הולכת לאחור. מתחילים. ימין, שמאל, ימין, שמאל של הבן. אחת, שתיים, שלוש. ומתיישרים על קו המעגל. בואו נעשה את זה שוב, עוד הפעם. ברגל שמאל, הבן בשמאל, הבת בימין. שמאל, ימין, שמאל. חזור, שתיים, שלוש. אנחנו מתיישרים על קו המעגל. הולכים הצידה לאחור, הצידה לפנים. הבן בשמאל, הבת בימין. הצידה לאחור, הצידה לפנים. משקל, מסובבים את הבת. ושוב, אנחנו עושים את הקטע, נעשה את זה שוב, את כל הקטע שהבן הולך ברגל שמאל, הבת ברגל ימין לאחור. שמאל, ימין, שמאל, ציר. אחת, שתיים, שלוש. אחד לאחור, אחד לפנים, משקל, סובב את הבת. והפעם השנייה, אנחנו עושים אותו דבר, רק בסוף יש לנו קטע של לחץ. אחת, שתיים, שלוש, ציר. אחת, שתיים, שלוש. אחד לאחור, אחד לפנים, משקל, אחורה, אחת, שתיים, וסובב את הבת. וכל הריקוד חוזר מההתחלה. בהצלחה לכולם, תודה רבה. נכנסת אל תוך הלב שלי, לא אשכח את המבט שפגע בי כמו ברק חזק בנשמה שלי. לא ידעתי את נפשי, רק חשבתי איך אני נסחף איתך אל הימים הכי יפים שלי. והלילה את ניצבת למולי כל כך סוערת, את קושרת את ליבך אליי ואני אלייך. אהובה שלי כמה את יפה, ובתוכך יפה פי כמה. מבקש לחיות את כל חיי הכי קרוב אלייך, אל
אלייך, אלייך, הכי קרוב אלייך, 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 הכי קרוב אלייך. אהבה, כמה שיחלתי לה, כמה שחשקתי בה, לא ידעתי כמה היא סוערת בכאב שלה ובנתינה שבה. עד שלא פגשתי בך לא הבנתי כמה זמן אני חולם אותך. והלילה את ניצבת למולי כל כך סוערת, את קושרת את ליבך אליי ואני אלייך. אהובה שלי כמה את יפה, ובתוכך יפה פי כמה. מבקש לחיות את כל חיי הכי קרוב אלייך, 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 הכי קרוב אלייך, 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 הכי קרוב אלייך.